מה אתה אומר? מה אתה עושה, סקר שווקים? מה אתה עושה, שוק? מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה זה כל מה אתה אומר הזה? זה ליצנות. אז אתה מבולבל, עשה לך רב, והסתלק מן הספק. יש לו אדם קו, מנחה, ברור. מה הוא יגיד? זה מה יהיה? יש לזה סייעתא דשמיא. יש לזה סייעתא דשמיא. גם הרב עצמו הרבה פעמים אתם חושבים. מהשמיים שמים לו את... הוא מרגיש ששמים לו מהשמיים את המילים בפה, בזמן הנכון, ברגע הנכון. זה לא ממנו, הוא יודע שזה לא ממנו, זה לא קשור. אבל העניין להיות צמוד ומחובר בכל הרמ"ח איברים שעשה הגידים של ידע התורה, תדעו לכם, זה חיים מתוקנים. זה יושר. זה קו ברור וזה בלי להיות כל הזמן בתהיות ודילמות ומה אני אעשה ומה אני לא אעשה ואם אני אעשה כך ואם אני אעשה כך. שואל ונגמר. אמרנו, על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו. זה כל הכוונות של החיים שלנו. חונה צריך לחנות, הרב אומר לפעמים תעצור, תעצור, לסוע, לסוע. לפי מה שאומר, זה מה ש... וזה התורה. וזה הקו המנחה הברור של ההלכה שלנו. מה ההלכה אומרת? זה מה אני עושה. אבל לפעמים ההלכה לא כל כך מסדרת לי עם החיים. מה אם אני אעשה ככה, אז אני אפסיד? אין דבר כזה בעולם. זה הלכה, העיניים שלנו מטעות אותנו. העיניו, קורח שפיקח היה מראה לשטות זו, עינו התעתו. השכל אומר לא להתווכח עם משה רבנו, אבל העיניים מטעות. הוא רואה אפילו בנבואה, הוא רואה ששמואל יוצא ממנו, אבל עינו התעתו, לא חולקים על משה. לא משנה לאן תגיע, אבל לא חולקים על משה, אבל לא חולקים על משה. יהיה לך 800,000 תירוצים, אבל לא חולקים על משה. נגמר. מה התירוצים? מה שלא תגיד, אבל לא חולקים על משה. איך שלא תגיד, לא חולקים על משה. לא הולכים נגד השם, לא הולכים נגד שולחן ערוך, לא הולכים נגד ההלכה. אבל נראה לי שאני ארוויח, אתה תפסיד. מה שנראה לך בעיניים שלך, טעות אופטית. טעות אופטית. הראייה שלך היא ראייה עקומה. אתה לא יודע לראות. התורה, חכמי ישראל, כתבו את ההלכה אז, לכל הדורות כולם, שכל מי שיעשה, בכל הדורות כולם, אפילו שיראה לו צד אחד שהוא ירוויח, אין ספק שהוא יפסיד ממה שהוא יעשה. יראה לו אולי באותו רגע כי ירוויח, בהמשך המציאות הוא יראה שהוא הפסיד והוא טעה טעות מרה והוא נפל. אז מה החוכמה? ללכת חס ושלום נגד התורה, נגד שולחן ערוך, נגד ההלכה. לא, זה לא. אני הסברתי לכם גם מה, זאת אותו אחד שחשב שהוא חכמולוג. זה דברים שלא יומנו, אם אתה מסתכל עליהם, אתה אומר, וואו, איך זה יכול להיות? מה לגוי ולדברים האלה? מה זה לכם על אותו אחד שהיה ספירת העומר? היה ספירת העומר, הוא לא עבד כמה חודשים, בן אדם שם מרוויח טוב מחוץ לארץ, 8,000 דולר בחודש, 10,000 דולר בחודש, ולא עבד תקופה, ומסכן ממש הגיע עד פת לחם, באמת שחבר שלום אחד בא אליו ואמר לו, שמע, יש לי מישהו בשבילך, שמע, אתה בן אדם, באמת היה בן אדם מיוחד, אתה בן אדם מיוחד, והמלצתי לך אצל איזה גוי, יש לו בעל מפעל גדול, המלצתי לך שיקח אותך מנהל של המפעל. סקורת של 25,000-30,000 דולר בחודש, מטורף. מחר יש לו רעיון איתו, הוא הולך להיפגש בעל הבית של החברה, ספירת העומר, הוא לא מגולה, הוא ילך ככה, איך ילך, איך יעלה ויבוא קרח, לא מתאים, כן ילך, לא ילך, מותר, אסור. בסוף אמר, מה, הקדוש ברוך הוא יבין אותי, זה לצורך, מה, אני צריך להתגלח, מה. תלמיד רבי עקיבא, אני מתאבל עליהם בדרך אחרת. אני הולך, הלך להתגלח, הגיע לשם. הוא יושב מול ההוא, מקבל אותו בסבר פנים יפות, אומר, שמע, שמעתי עליך, ואתה בן אדם נאמן, והבן אדם הוא שאמר לי עליך, אני סומך עליו ב-100%, אתה ממש מוצא לך בעיניו, אבל יש לי שאלה אחת אליך. אומר לו, מה? אומר לו, יש לך כיפה. אומר לו, כן, יש לי כיפה. אומר לו, אתה יודעי שומר מצוות? אומר לו, כן. אז הוא אומר לי, אז אני לא מבין דבר אחד, הוא אומר לו. איך זה יכול להיות, אם אתה יהודי ששומר תורה ומצוות, שאתה מתגלח בספירת העומר? גוי שואל קושיות בהלכה. לא יומן כי יסופר. זה גוי מהשגחת הבדץ. מה? אז הוא אומר לו, כן, תראה, אתה צודק, אבל אני פגישה איתך ולא נעים, איך אני אבוא? הוא אומר לו, אני לא מבין, מה זה לא נעים? אם זו ההלכה, היית צריך להישמע על האם אתה באמת מגדיר את עצמך כדתי. אם אתה לא דתי, אז תתגלח. אבל דתי ומתגלח? אתה לא בן אדם נאמן. אני לא רוצה אחד לא נאמן בעבודה שלי. תחפש לך מקום אחר. בגלל הזקן הוא עייף אותו. הוא חשב שהוא ירוויח שהוא יתגלח, בגלל זה הוא הפסיד את העבודה. מה אתה עושה חשבונות מול מי? מול מי? מול ההלכה? מה אתה חושב שאתה יותר חכם? אם היה מגיע ככה, תראה איזה נאמן. אפילו שהוא בא לפגישה איתי, לא עשה חשבון בה ככה, בואי נעשה נאמן, היה מקבל את העבודה, 25-30 אלף דולר בחודש משכורת.
אבל מנשאר קרחת. למה עשה חשבונות? האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. אני עשיתי לך ישר, למה אתה עושה ככה? למה אתה מעקש את הדרכים שלך? מה לך אומרת? זה תעשה. מסתדר, לא מסתדר, קשה. תלחם בכל הכוח, תראה בסופו של דבר, אתה תרוויח. ותראה אם חס ושלום תעשה הפוך, אין יענה כמותה, כל אחד יבדוק, כל מקום שעשית טעות, ולא הלכת, לא עשית כהוראת הקדוש ברוך הוא על ידי נביאיו, חכמיו, וכל מאורי הדורות שכולם, שנכתבו הדברים שלהם על ספר, מפי סופרים ומפי ספרים, אתה תראה שאתה הפסדת. כל מי שחושב את עצמו, רבותיי, חכם יותר מהמציאות הזאת, נתקל והתנפץ במשך החיים שלו אל הסלעים, וגילה שטעותו אחריתו הייתה מרה. הוא לא הרוויח. אבל אותם אנשים שהלכו בשעת נפש, בחירוף נפש, ולא ויתרו, ודקדקו בהלכה ככל קוצו של יוד, בסופו של דבר ראו פילי פלאות, ראו ניסים ונפלאות. ניסים ונפלאות. ואני אתן לכם עוד דוגמאות. לפני שנים, הסיפור היה לפני, אני הייתי צעיר, זה היה לפני איזה משהו שהתחתנתי, זה היה משהו לפני 30 שנה. זוג, לא זוכר איפה גרו, בבני ברק או בירושלים, באזור חרדי. שנים, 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 שנים הם גרים בסחירות. עוד באיזה סחירות? בדירה, חדר וחצי, ויש להם 8 ילדים. ילד אחד בארון, ילד אחד בזה, כל אחד זורקים אותו באיזה חוק, מה לעשות, טלפון, שמים אותם בארונות בזה. אחד בסל כביסה, לא משנה, כל מיני מקומות, שמים את הילדים, מה זה משנה, העיקר שישן. יום אחד, הבעל, הגיע פסח. הוא עושה בדיקת חמץ. הוא למד שבבדיקת חמץ צריך לבדוק כל חורים וצדקים, עלה בדק גם בבוידם. הוא בודק בבוידם, זחל בתוך הבוידם. יודעים מה זה? דבר זה בוידם, כן? זחל בתוך הבוידם למעלה, רואה חבילה. בני האבק, הוריד אותה למטה, בוכתה, לא זוכר כמה זה היה, 40-50 אלף דולר. חבילות. ירוקים, בינות דשי ירביצני. דשי ראשי תיבות, דולרים של אמריקה. זה הכל ירוק. ירוקים. סופר, סופר, סופר. שאתה בא שמולעד. מה כל אחד מאיתנו יעשה? השם שלח. מרים את הטלפון, מתקשר, מי זה היה? הבן אדם שהיה גר בבית מת. הבנים שלו, הם מסכימו את הדירה. מתקשר, אומר להם, חבר'ה, תבואו לפה, אני צריך לדבר איתכם. מה? כל האחים יבואו. כולם הגיעו. מה קרה? מה, אתה רוצה לעזוב? שזה קראת לכולם? לא, לעזוב, לא כלום. אז מה? אמר להם, הרי שלכם לפניכם. מה זה? פותחים? מאיפה זה שלנו? אמר להם, אבא שלכם היה גר פה, אמרו לו, כן. כאן הכביא את זה בבוי, אתם עשיתם בדיקת חמץ, מצאתי פה חמץ שלא כדאי לשרוף. זה צריך למכור אותו לגוי. הם חילונים. מסתכלים אחד על השני. אולי בן אדם זה מפגר, אה? הוא אומר, תגיד איך אתה מחזיר לנו את זה? אני עלה במקומך, תראה איך אתה חי. חדר וחצי, משלם שכירות. הילדים שלך, איפה שאנחנו דורכים, אנחנו דורכים על ילד. למה אתה לא לקחת את זה לעצמך? אמר לי, מה, אני גנב? זה שלי? מה, יש לי כיפה ליופי? מה, מותר מהתורה? אף אחד לא רואה, אומרים לו. אף אחד לא רואה. אם אף אחד לא רואה, אז בבית שאני תהיה גוי. מה זה אף אחד לא רואה? פסח, אני אכנס לחדר סגור, אוכל לחם שאף אחד לא רואה. גזל, גניבה, לא שלי. קחו את זה. אומר לו, טוב, הוציאו מזה, ביחד דיברו ביניהם, הוציאו מזה 25 שנה בדור, המזון בשבילך. אמר להם, אני לא לוקח מתנה על המצווה שעשיתי. אמר להם, בתחילה חשבנו שהוא משוגע, עכשיו זה מדרוב לגמרי. איך זה יכול להיות דבר כזה? בן אדם משוגע. אמר להם, אחרי לו מה לאכול? לא לוקח, לא לוקח. אמרו לו, טוב, אתה עוד תשמע מאיתנו. התקשרו אליו, אחר כמה ימים אמרו לו, טוב, זה כבר אתה לא תוכל לסרב. 10 שנים אתה גר בדירה הזאת בחינם. וכשנצטרך להרחיב, אנחנו נרחיב לך את הדירה שתוכל לגור בה. וכך היה. הפסיד. היה עוד סיפור. היה אחד. תסתכלו מה זה. לפעמים אדם עושה חשבונות. אולי זה, אולי זה. סיפורים. הלו, מה התורה מבקשת ממך? היה אדם אחד. היה בעזר מציון. מכירים את הארגון הזה, עזר מציון, נכון? עוזר לחולים, יש להם אמבולנסים. קיצור, הוא... עזר מציון, אז לא היה להם כסף, זה היה ארגון עדיין בהתחלה, בחיתולים שלו. הם קנו אמבולנס, לא חדש מהחברה, חדש, חדיש, יעני משהו, נגיד, כמו היום, 2016. 3 שנים על הכביש. זה עשו כמובן ביטוח מקיף. זה
היה נוהג באוטו, הגיע הביתה, מהמהירות שלו כל היום היה על הכביש וזה, צריך לעלות הביתה, להתקרח, ללכת לישון, שכח את המפתחות בתוך האוטו, בלילה בא גנב, גנב את האוטו. זה ים כסף. ביטוח מקיף. השתבח שמולד, ביטוח מקיף, זה מקיף. השם סביב לעמו, מקיף. התקשר לחברה, אמר, גנבו את האוטו. טוב, גנבו את האוטו, נעלת את האוטו? אם אומר להם כן. אומר להם לא. שכחתי את המפתחות בפנים. אמר לו, אתה יודע שעכשיו אין ביטוח, אתה לא מקבל כלום. אמר להם, כן. אז למה אתה לא משקר? אמר להם, אני לא משקר. מה זה למה אתה לא משקר? אני לא משקר, אני יהודי חרדי, אני לא גונב. מה, אני גר ממך כסף? אז מה אתה עושה? מה אני אעשה? אני חייב לזזר מציון כסף שאני הייתי פושע. אני אקח הלוואה ויחזיר להם את זה. סגרו את הטלפון. בן אדם שלא צריך לשלם לעזר מציון משהו כמו היום, נגיד כמו 250 אלף שקל. הוא גם מתנדב בעצמו. מה נעשה לאחותינו שדובר בא? עוברים עליו הימים, והוא אוכל את הבטן שלו, צער לו, מה יעשה? קבל טלפון. מי מצלצל אליו? המנהל של חברת הביטוח. אמרו לו, תבוא לפה, אני רוצה לדבר איתך. אמרו לו, תגיד לי, זה נכון מה שאני שמעתי? אמרו לו, מה שמעת? ככה היה וככה הלך, שאתה באת וזה, אמרו לו, כן. אמרו, למה לא שיקרת? אמרו לו, אני לא משקר, אני חרדי, אני גנב. אמרו לו, אף אחד לא יודע. אמרו לו, אבל הוא יודע. זה גזל. אמרו לו, מה יש דברים כאלה? אני לא מאמין שזה קיים. שמע, הוציא צ'ק, קח את הצ'ק הזה פתוח, לך לחברה, תקנה אותו חדש עליי, מהחברה. חדש, אני תורם לכם בגלל היושר שלך. הלך עם הצ'ק, קנה אותו חדש, והביא לו קבלה. מפסידים? לא, מפסידים. בן אדם הולך ישר, הולך בתום, הולך בטח. אל תחפש בלבולי מוח. מעקש את דרכיו, הוא ילווה. תדע לך, אתה נופל. אל תנסה להיות חכמולוג מול מה שהשם אמר. השם אמר, לא לגנוב, לא גונבים. לא משנה בדרך כזו, דרך אחרת, יש כאלה נסים להוציא כסף מהביטוח. זה גנב. אתה גנב. טוב, אני לא מצליח למכור את האוטו. אתה יכול להביא רוורס עם המסעית שלך? אני אשלם לך את הפרמיה. הפרמיה, תגיד, אתה משוגע, זה גניבה. מה, מודע לגנוב לחברת ביטוח? כאורים, קורא לך, זה מצווה. לא רק שזה לא איסור, שזה מצווה גם. אתה תברך לפני זה, אשר כדי שלום מצוותיו וציוונו. משוגע לגמרי, מאיפה זה בא הדברים האלה? כשאנשים מקבלים מכה באוטו, אוי אוי, הצוואר, הצוואר, הצוואר. הולך ומוציא כסף. תגיד, אתה נורמלי? מתי הדברים האלה הם פסולים, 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 מי קרם ומי שורשם עד לראש שלהם. מי שירא שמיים לא עושה דברים כאלה. לא משנה למה ואיך וכמה ובאיזה סיטואציה, ואתה יכול להרוויח ואתה תפסיד. אל תעשה חשבונות כאלה, תאמין לי, זה חוזר ופי כמה. אתה תעשה הפוך, אתה תפסיד מכל הכיוונים. אתה תפסיד גם את הכסף הזה וגם כסף אחרי הפסיד. בא זה וקהילה ממונו של זה. כשאתה עושה טעות, זה לא רק הכסף הזה הולך, גם כסף הזה אחר הוא לוקח איתו. לכן אדם תהיה חכם. על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו. אמרתי לכם פעם, אחד מגדולי האדמו"רים שואל שאלה. הוא אומר, מה זה כתוב? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם נראה את השם אלוקיך. אומר, מה זה ואתה? אני צריך לכתוב, ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם נראה את השם אלוקיך. מה זה הוועתה הזה? ואתה. כאילו מדברים, ואתה, מה זה ואתה? תוציא את המילה ואתה. ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם נראה השם אלוקיך. המילה ואתה לכאורה נראית, חלילה, אין קוצו של יד מותר בתורה. מה זה הבעתה הזה? איזה יופי זה, איך זה נותן לנו פה אור. אומר אותו אדמור, דע לך, מה זה בעתה ישראל? כל רגע נתון בחיים שלך, שיש לך שאלה, שאלה אם כן לעשות או לא לעשות, מותר לעשות או לא כדאי לעשות, תשאל, תגיד לעצמך, ואתה, עכשיו, עכשיו, ברגע הזה, מה אתה חושב שהשם היה מצפה ממך? להגיב או לא להגיב? לקחת או לא לקחת, לשקר או לא לשקר. מי שישאל את עצמו בוודאות מה השם היה רוצה, פשוט שהוא יענה לעצמו, השם הרשה לגנב. השם, אתה יכול לסגור את העיניים רגע? שנייה, אל תסתכל. מה זה השטויות האלה? לא, זה לא. וגם אם אתה סבור להרוויח בכך הרבה כסף, דע לך, זה טעות אופטית, זה פטה מורגנה. זה רק נראה לך, אבל אתה תפסיד פה. תדע לך, אתה תפסיד פה. אני מבטיח לך, אתה תפסיד פה. וההפך, אם אתה תודה על האמת, אם אתה תלך ביושר, תדע לך, הראשון שירוויח מזה זה רק אתה. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, האישכם אוהבים את השם אלוקיכם? אם לא, בעולם בוחן אותך. לרגעים תבחננו. יש רגעים שהשם בוחן אותך לראות, פעלה, איפה הוא עומד הבן אדם הזה? לא שהשם צריך לדעת.
השם לא צריך לדעת, זה לידע אותך מי ידע. תבחן את עצמך, בן אדם, בוא נה, מה אני עושה? מה, באמת יש לי עירת שמיים או שסתם אני מבלבל את המוח? אני במצבים כאלה, במצבי לחץ כאלה, עומד או שבאמת פתאום חלילה מגיע כסף, אני פותח, שוכח מי אני ומה אני, ושוכח את כל התפילות, ואת כל הימי כיפור, ואת כל הלולב שנעינתי, ועל נטילת לולב, אתה עושה פה על נטילת ידיים, אתה גנב. מה נטילת לולב? אתה גנב. ידיכם דמים מלאו, תרתי משמע, דמים זה כסף שלא שלך. למה אתה נוגע בכסף שלא שלך? רבותיי, כל נגיעה בדבר שלא שלנו, בין אם זה אישה בר מינן שהיא לא שלך, בין אם זה כסף שהוא לא שלך, לא משנה משהו שהוא לא שלך, דע לך, אתה פה מפסיד. פה אתה נופל. החוכמה שלך היא להיות חזק. החוכמה שלך לדעת, עכשיו השם מסתכל עליי ואומר, בוא נראה מה הבן שלי החמוד הזה יעשה. הוא יעמוד במבחן הזה. הוא יאמין בי שאני הוא זה שנותן את הפרנסה, הוא יאמין בי שאני הוא זה שעוזר לו, הוא יאמין בי שאני הוא אותו אחד שסומך נופלים וזוקף כפופים, אני המעמיד את האדם על רגליו. למה אני קורא לזה מעמיד את האדם על הרגליו? כי חז"ל אומרים, מי זה? ואת היקום אשר ברגליהם, מי זה היקום אשר ברגליהם? זהו ממונו של אדם שהוא מעמידו על רגליו. כך חז"ל קוראים לכסף, ממונו של אדם. נכון שהוא מעמידו על רגליו, אבל מי נתן את הכסף שיעמיד אותו על הרגליים שלך? זה השאלה הבאה. הרבה פעמים אדם חושב, אני מביא את הכסף. אתה לא מביא כלום. אתה לא מביא כלום. כמו שאתה לא מביא לעצמך את הנשימה הבאה, כמו שאתה לא מביא לעצמך את העבודה של הקריות שלך ברגע הזה, או את הריאות שלך, לא משנה מה, או את הלב שלך, את הפימפום הבא שלו. ואפילו, אני לא יודע, איזה זרימה קטנה בדם שלך. הכבד שלך שיזוז, או העיניים שלך שימצמצו, או השמיעה של האוזן שלך, אתה לא מביא כלום. אז תדע לך, שכל מי שעושה פה הכל, בכל, מכל, כל, כל מה שנעשה בעולם הזה, זה אין עוד מלבדו. הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא המסובב, הוא העושה, הוא העושה, עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. כך כותב הרמב"ן, שאין לאדם חלק באלוקי ישראל, אם לא מאמין שכל מה שנעשה איתו זה מת ובראי דברך. אז הקדוש ברוך הוא יביא אותך לסיטואציה הזאת, לבדוק אותך מה אתה עושה עכשיו. אתה גונב או לא גונב? אתה נוגע במה שלא שלך או שאתה לא נוגע במה שלא שלך? אספרתי לכם, פעם החפץ חיים היה בבנק. דיבר שם עם מנהל בנק, אז מנהל בנק השאיר אותו, החפץ חיים. החפץ חיים יגנוב. חפץ חיים! גדול העולם, קדוש עליון, ירא שמיים, אין דוגמתו. אז הוא השאיר אותו, אתם יודעים, בתוך החדר, עם הערימות של דולרים, ככה, הכל מלא כסף. אז איכשהו יצא חפץ חיים עודף אחר, אומר לו, ייחוד! ייחוד! הוא אומר, מה ייחוד? אין שם אישה. אמר לו שם, כסף, אתה שם אותי ליד כסף, זה ייחוד. יצר רע פתאום יבוא אליי, מה אתה שם אותי שם? אתה מבינים? האנשים האלה, זה לא יומן כי יסופר. מה אתה עושה לי? או אותו סיפור שהיה איתו גם שהיה בזקנותו. פעם אחת חפץ חיים היה בבית. ונכנסה אליו איזה זקנה, ופתאום כולם יצאו מהבית, הוא נשאר לבד, אז הוא התחיל לצעוק, איחוד, איחוד, אז כולם באו. הוא לא רב, אבל אתה זקן וזקנה. אמרה, אני זקן, זקנה, יצרה תוך שנייה, עשה אותי בן 15, ואותה בן 13. ואחר ענה להם החפץ חיים. אמרת, הם חיו אמונה, הם חיו, אם התורה אמרה לא, אז יש תירוצים. אבל אני זקן, אבל היא זקנה. מותר או אסור? אסור, נגמר. לא, אבל... כל האבל שלך לא שווה בקרוש. בהלכה יש חילוק כזה או אין? אם אין כזה חילוק בהלכה, למה אתה ממציא חילוקים? אנא לה חילק ולה בילק ידענה. אסור? אסור. חפץ חיים חי את זה. הוא לא אמר את זה, הוא חי את זה. הוא נשם את זה. מה ההבדל בינינו לבינו? כלום. שאנחנו נחליט כמוהו שכל מה שכתוב בתורה אסור, אצלי זה אסור רבתי איקס. לא יקרה. אבל רבותיי, שאנחנו השארנו פתח, ולו הקטן ביותר לעבור את פי השם. היא לא תצלח. שרת חור. חור קטן. לאו עכברה גנב, חורה גנב. שרת חור, לא עכבר גנב. החור שהשארת הוא, זה גרם לגניבה שיבוא העכבר. אל תשאיר חור. אני אטום מכל הצדדים. לא משאיר פתח. הלכה אמרה לא? זה לא. הרב אמר לא? זה לא. אבל אשתי אמרה, תראה, הרב לא מבין, הרב לא יודע, הרב לא יודע, בהלכה זה היה פעם שאנשים... זה הלכה היה פעם, תגיד, אתם משתגעתם? הלכה היה פעם, בואו לא נעשה ברית מילה. מה זה קשקושים? הלכה היה פעם, בואו נשים את התפילים בגניזה. מה זה הלכה היה פעם? מה זה הדיבורים האלה, הבר מינן, הכפירה הנוראה הזאת? אין דברים כאלה. זה הדין? זאת התורה לא תהיה מוחלפת. מזמן בריאת העולם ועד סופו.
שום תזוזה, קוצו של יוד לא תזוז מהתורה, אוי לא לאותו אדם שנסה להזיז משהו מהתורה, הוא יזוז מההיסטוריה. אוטומטית הוא עף. לא ראיתם אף אחד בעולם שניסה לעשות שינוי בתורה שהוא נשאר על דפי ההיסטוריה. מי זוכר אותו? מי מתייחס אליו בכלל בתור גדול בישראל? הוא נהיה אפס מאופס. מה מחזיק את האדם בתור גדול? זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי. בנו שבעולם התורה שלך הייתה לי זמירות. אתה יודע מה זה זמירות? זמירות זה שיר, אבל זמירות זה גם... זה לזמר, לקסח. אפילו בבית מגוריי, בזמנים הקשים שלי, אני הייתי מזמר את כל הקוצים, מזיז הצידה, כל הקוצים שהיו באים לי בעיניים ואומרים לי לא, לא, לא. אפילו בית מגוריי, מלשון מגוריי, צרותיי, המשכתי להיות איתך ריבונו של עולם. אני לא נכנס עכשיו לפירושים לעצמי, תשמע, אם אני אעשה ככה, אולי באמת במצב הזה את ההלכה מתירה. כל זה תירוצים. ועוד פעם, יש לך כזו שאלה? ניגש לרב. האמן לי? האמינו לי רבותיי. ברגע שאדם מחליט ללכת לרב, הרבה פעמים לפני שהוא ידפוק בדלת, הוא יגיד, עזוב, נו, אני יודע שהרב יגיד שזה שטויות. הוא יחזור אחורה. אתם מבינים מה אני מתכוון? הרבה פעמים אדם אומר, טוב, אני אשאל את הרב. הוא יודע שאין מה לשאול את הרב, הוא יודע שזה בטוח הרב יגיד לו לא. אז שזה הוא לא הולך. הרבה פעמים אמרתי לך, אני שואל אנשים, למה לא שאלת אותי לפני זה? אני אגדתי שאתה תגיד לא. אז למה עשית? פחדתי שתגיד לי לא, אז עשיתי. אז מה אתה עושה? זה לא דרך, זה לא כיוון, זה שאתה משקר את עצמך עכשיו. אתה מחפש את הכן, אף פי שזה צריך להיות לא, אז מפסיד היחידי והכי הכי גדול פה בעניין זה אתה בעצמך. לא מרוויחים, רבותיי, אם נכניס לראש שלנו היטב, הדק היטב, היטב, הדק, אף פעם לא מרוויחים מזה שעוברים את פי השם. אף פעם. לא משנה באיזה סיטואציה זה יהיה, באיזה צורה זה יהיה, לא יעזור לאף אחד שום דבר. מרן הרב עובדיה עליו השלום, שרוצה להגן עליו על כל ישראל. אתם יודעים איזה מעמד, הוא היה במעמד גדול שהייתה שם בזמנו, ראש הממשלה הייתה גולדה מאיר. אז אתם יודעים מה זה, לפני כל האנשים כולם, שהוא היה רב ראשי, יושיטה לו יד. הרב אמר לה, מחילה נכבודך, שאת ראש הממשלה, אבל אסור לתת יד לאישה. אנשים אחרי עשו תירוצים. אני חושב שבגלל זה לא כיבדו אותו? בגלל זה העלו אותו למעל הראש. אבל אם חס ושלום רבותיי, יהיה איזה רב, שנותן ליד מה אנשים אומרים? איזה ליצן זה, זה רב זה? אבל ראש הממשלה הושיטה לו יד. מה זה ראש הממשלה הושיטה לו יד? מי? מה היא? מה זה משנה? השם אומר לו, יש תירוצים? יהיה ראש הממשלה, מה זה משנה? אסור, זה אסור. זה לא משנה באיזה סיטואציה זה יהיה. וזה גדולי העולם. הם לא עשו חשבון שום דבר. אספר לכם עוד סיפור, ירושלמי מביא סיפור. היה פעם איזה אדם אחד, מה זה אדם אחד? אחד מהגדולים, אחד מה... אני לא זוכר אם זה היה תנא או היה מורה, נדמה לי שזה היה תנא, אז איזה גוי אחד, שהיה מכיר אותו שנים, הרב הזה נכנס אצלו הביתה. אז הוא אומר לו, שב. היה גוי, היה שר, היה משהו גדול. אמר לו, קח, תאכל חזיר. אני אגיד, מה אתה נבלת על השכל שלך? מתי אנחנו אוכלים חזיר? אמר לו, אמרתי לך שתאכל חזיר. אמר לו, אתה יכול להגיד, אבל הוא אמר לא לאכול חזיר, אני לא אוכל חזיר. אמר לו, תשמע, הוציא את החרב, שמו לו על הגרון, אתה לא אוכל, אני חותך את הגרון. אמר לו, תפדל. תחתוך. אני לא צוחק איתך, אני אחתוך את הגרון. אמר לו, אמרתי לך, תחתוך. הוא החזיר את החרב לנדן שלה ואמר לו, תדע לך, בדקתי וניסיתי אותך. אם היית אוכל, הייתי הורג אותך. אבל עכשיו שראיתי שאתה אמיתי, אני לא אהרוג אותך. הוא לא היה צריך, הוא היה צריך לאכול באמת. לא נהרגים על דבר כזה. על דבר כזה אין ירג ואל יעבור, רק על שלוש עבירות החמורות, וגם גוי שמתכוון להעביר אותך לדעתך, זה גם דווקא בזמן שזה בפני עשרה. יאללה ואחי, מותר. הוא בכל זאת החמיר על עצמו, יש מחלוקת בפוסקים, מותר להחמיר על עצמו, לא מותר להחמיר על עצמו במקרה הזה. החמיר על עצמו. אבל אין אצלו תירוצים, אדוני, לא, זה לא, נגמר. אתה לא תיתן לי לאכול חזיר, אני יהודי. והקדוש ברוך הוא שמר עליו, אתם רואים? מה אומר לו הגוי? אדרבה, אם היית עושה הפוך, הייתי הורג אותך. זו באמת העבודה, וזה תראו באמת, זה מה שקרה למרגלים. זה הפרשת שבוע שלנו, מה קרה למרגלים? מה קרה להם? תגידו לי, מה קרה להם? כולם אנשים, ראשי בני ישראל הם, רבותיי, אלה אנשים שכולם על פי השם, על פי השם. זה לא אני בא לשואל את הרב, הרב איך הוא? הוא צדיק. איך הוא? צדיק. בסדר, אמר הוא צדיק. משה רבנו שואל לך, קדוש ברוך הוא אחד אחד, זה? לא צדיק. קדוש ברוך הוא אומר צדיק.
ואיך הם חוזרים? רשעים. נפלו בניסיון. מה קרה? עוד פעם. אומר הזוהר הקדוש, הם נפלו על גאווה. חשבונות. הם אמרו, במדבר אנחנו עכשיו, כולנו ראשים, כולנו שרים, כולנו בעלי מעמד. כשנגיע לארץ ישראל כבר לא נהיה בעלי מעמד, יורידו אותנו מעמדנו, לא כדאי להיכנס לארץ ישראל. זה לא תראו שבאמת הם אמרו את זה. אנחנו צריכים להבין שאנשים כאלה גדולים אצלם זה בסטייה קטנה שבתת מודע שבמוח, זה אנשים ענקים, אין לנו הושג, שמעיד עליהם צדיקים. שמעיד עליהם צדיקים. זה בנקודה של הנגיעה שלהם משהו בין המשהו. זה מה שיש שם שם. חשבון קטן אפילו בתת מודע תאולן לוקח בן אדם, לאבדון המוחלט. תראו מה הם עשו. הם עשו לעצמם נזק, הם הרוויחו מזה. לא תהיו לא נשיאים, לא במדבר, לא כלום, כולם מתו. לא הגיעו לישראל בכלל, הם לא המשיכו גם במדבר ולא בישראל, הם מתו. מתו במגפה רעה לפני השם, הלשון הזה יוצאת להם עד הטבור, תולעים עולים, אוכלים אותם. אתם יודעים איזה מוות, בושה, זעזע. ומה הם גרמו לעם ישראל? לכל אלה שהיו שם הם בכו, בכו בלילה הזה, עשו לנו תשעה באב לדורות, ועשו לנו בחירה לדורות, וכל אלה מתו במדבר, כל אלה ש... מה הם עשו חשבון? במדבר הזה יפלו, השם הביא אותנו שיפלו הילדים שלנו במדבר וכו'. אמרו להם, כמו שאמרתם, זה מה שיהיה להם. זה מה שיהיה להם. במדבר הזה יתמו ושם ימותו. והילדים שאתם אמרתם שימותו הם היחידים שיכנסו לארץ ישראל. תראו, הכל הפוך מהחשבון. החשבון נראה, הנה, אני מבין, אני יודע. אם ניכנס א', ב', ג', ד', לא. אתה לא יודע לחשוב. נכון, בראייה שלך, ועכשיו אנשים יושבים, הרבה פעמים אנשים שומעים, תזכיר מפי ראש המן, ראש המן, ראש החשברוש, ראש אינדיאני, בלבלים את המוח, ואנחנו רואים ככה. רבותיי, הוא יכול לראות. מה הרב ראה? מה תלמידי החכמים הגדולי הדור ראו? מה אכפת לי מה הם ראו? מלחמת המפרץ, רבותיי, כולם היו הולכים ברחובות עם... מי שזוכר את זה? אתה זוכר את מלחמת המפרץ? אנשים הולכים ברחוב כולם עם מסכות ביד. מסכות, כל הזמן בפחד. בני ברק, העיר היחידה, אף אחד לא פתח את המסכות, שירו אותה בבוידם. למה? הרב חיים קניבסקי אמר, חבר'ה, אין מה לפחד, שמרו את המסכות לפורים. זה המילים שלה היו. בבני ברק לא יקרה כלום, אמר ולא יהיה כימי. ואנשים אומרים, מה, פח, אתם עושים, אתם רשלנים, תתביישו, זה נגד החוק, נגד ההוראה, יטיל כימי, מימי. לא כימי ולא גרביים. שום דבר לא קרה. וכשירד טיל אחד רבותיי, הוא ירד ברמת גן גבול בני ברק. ממש רחוב אחד שמפריד לפני. להגיד לך, בוא נעד פה, אני מותר לי לבוא. לפני, זה הרב חיים לא מרשה. אז מה? צוחקי, שוגעי. הרב אמר, נגמר. פסקו הלכה למטה, פסקו הלכה למטה. היחידים שהולכים ברחובות. לא משנה. רגיל, כלום. לא מתעסקים כלום, יחידים. אנשים שם כולם בפחד, בבעלה, וכולם רואים בטלוויזיה ונכנסים יותר ללחץ, הולכים למות. אנשים הזריקו לעצמם מטרופן. לא היה גז בכלל. הם שמו קונומיקה בדלת, אמרו לשים קונומיקה, אז סגרו את הדלת עם סמרטוט שלא ייכנס להם גז, שמו קונומיקה, הריחו את הקונומיקה, חשבו שזרח של גז, דפקו לעצמם מטרופן, השפיזו אותם. תמיד, הכל הפוך. הכל הפוך. והיה אחד שמת, ממה הוא מת? לא מהפצצות, אף אחד לא מת מפצצה, אחד מת מהמסכה עצמה. הוא שם מסכה, הוא שכח לפתוח את הפקק והוא נחנק, מת מסכן. אז המסכה שבאה להציל, לקחה אותו. אתה מבין מה החיים שלך, אתה לא יודע כלום, הכל הפוך. המסכה שצריכה להציל, הורגת, זה. אין שום היגיון, שום הבנה, ואנשים חושבים את עצמם כל הזמן חכמים, ויש להם מסברים לכל דבר, ומומחי החדשות, ומנתחי החדשות, ומסבירי החדשות, ומקשי החדשות, ומתרצי החדשות. איך הביתה? בחצי היום, ברבע היום, וזה, ו... לכו הביתה, נו די, תחנתם לאנשים את המוח, ואנשים ממשיכים ללכת אחריהם כמו צאן לטבח יובל, תעזבו, אתם רואים שמבלבלים את השכל, סתם, שטויות, בלבולי מוח, אין בזה לא טעם ולא ריח. משוכחים אחרי גדולי תורה, אחרי באמת קו של תורה, רבותיי, אנשים רגועים. הרב אמר, מה? אז זהו, נגמר, אין דיות, אין שאלות, אין כלום, הכל בסדר. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו באמת יתחזק בדברים הללו. ידע, אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. מי שבאמת מכוון אותנו בחיים, פי השם יחנו ועל פי השם יסעו. זה מה שיש לנו. חוץ מזה אין כלום. תדעו לכם, רבותיי, כל מה שיש לנו בחיים זה התורה הזאת. בלי התורה אנחנו ערומים, ריקים, מתוכן. אין לנו כלום. חס ושלום, תראו את הגויים, איך הם נראים. אנחנו, יש לנו את ספר התורה הזאת, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, ובדילנו מן התורים, נתנו תורת האמת, וכמו שאנחנו שרים בספר התורה שמראים אותו,
תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחר בנו. יכול לזכה אותנו לגדול, ללכת כל חיינו על פי התורה, על פי מידות היראה, על פי גדולי תורה, שנזכה לגאולה שלמה. אמן ואמן.